200 מטרים ריצת הגמר לגברים, גלושנקו על שביל מספר 4, רובן מג'ולה על שביל מספר 3, אסף מלכה על 7, ותראו עכשיו את דמיטרי גלושנקו ורובן מג'ולה. מיקי בר יהושע השלישי, 20.99, ריצה מתחת ל-21 השניות לדמיטרי גלושנקו. המנצח זוכה בתואר אלוף ישראל לשנת 2010, מגן על התואר שלו מהשנה שעברה, דמיטרי גלושנקו, שני היה רובן מג'ולה, ומיקי בר יהושע, שסיים שלישי בריצה, הוא בעצם סגן אלוף ישראל לשנת 2010, מצרף מדליה נוספת אחרי שגם אתמול במאה מטרים מיקי בר יהושע נמצא בכושר מצוין, סמוך ליום הולדתו ה-39, איזה רץ. ואנחנו עם דניאל